צדקה, אנשים טובים, תעזרו לי, לא אכלתי שום דבר, מהבוקר לא אכלתי, אני אומר לך איזה אנשים, תסתכלי עליהם. אתה בא, ישר סובבה את הראש שלה, את הפרצוף, לא לראות אותי, רק לא לראות אותי. כאן ברחוב אבולעפיה 9 היה גר אחד מהקהילה התימנית שקראו לו מורי סלם נג'ה. דינים קשים לוחתים על הבן אדם והכל, מורי סלם נג'ה צריך לרפא הכל. מה מסתכלת עליי ככה כמו אני לא פעם? מה שמך בישראל? שרית מה? לא, שרית מה? מה, משם משפחה? עזריאל מעלה אותה למעלה, השרית מוריד אותה למטה. כופלים וקודים, כולם please calm down and... לא, את לא תזרקי עליי את הבקבוק גברת, ולא את האבן, ולא את הקרש. אני ראיתי אותך שאת משכת לה בשערות, only because she's a Kurdi woman. פעם גבר היה יושב בחמרה, בבית המרזח, הייתה באה אישה צועקת שאין כסף בבית, מה היה אומר לה? אז לכי תעבדי! פעם גבר היה גבר, זה לא כמו היום. פעם היו גם צדיקים גדולים שנותנים במלוא רוחב היד שלהם. פעם היה את רחמו, גברת, אללה ירחמו. איך היה הסיפור גברת? מאוד יפה. שימי משהו, יש לך שעון יפה. יישר כוח, חזק מאוד.